Okay. Kto geli? Kto mu pan? Okay. Ken, we need to heal. Yep. זה קצת מפגר במשחק הזה שההיל לא קורה אוטומטית אחרי קרב. As good as a new penny. I'm good as a new penny. כן, אני צריך עוד רגע. רגע, לאן אתה הולך? אתה הולך בכיוון הלא נכון. נכון, נכון. אוקיי, let's go! רגע, תסתכל עליי ועל וולגרף. אה. כן, אני רואה אתם מתרפים. כן, זה ייקח רגע, שלי לא חזק כמו שלך. אין בעיות, תשתגר אליי בפירמידה אחרי שתסיים. אני מבין, אני חוקר קצת את האזור. אוקיי, יש כאן עכבר שאפשר לדבר איתו. יש כאן כלבים שנראה לי אתה גם יכול לדבר איתם. וכוורת. כוורת לא נשמע טוב. למה? אפשר לשדוד אותה. כנראה שיש שם דבש. אני רואה שעכברושים לא נתון... מישהו שם מטבעות זהב בכוורת, איזה קטע? אני רואה שעכברושים לא נורא מעניינים שאני מדבר איתם. לא יודע, לפעמים נותנים לך עצות, לא? בכל מקרה, דבר עם הכלבים, הכלבים כנראה לי מעניינים, יש להם שמות והכל. יש כאן יומן. כן, עכברושים לא מעניינים. אוקיי, אז בוא אליי. הנה, הכלבים האלה נראים מעניינים. או, דוגוז. בואי תרפא את וולגרף בינתיים. The dog drools and shambles closer but speaks no words. It growls. What about the other dog? גם אותו הדבר. מוזר. הנה אלה הדבורים הכוורות, כאן אני שדדתי את המקום, בואו נראה אם יש משהו מעניין ביומן שלקחתי מכאן. איפה הדיירי? Sort by, last added. אוקיי, דיירי, בואו נקרא. My dogs tried to warn me off the horrors that surrounded. I heard their savage snarling, their fearsome growls, my toxa and shiba, the banes of woodbib, burglars, scared. But a series of small מצאתי בן אדם. אוקיי, אז רגע, אל תדבר איתו, חכה רגע, אני רוצה לסיים לקרוא. הוא התחיל לדבר איתי. אוקיי, אז אני בא. רגע. וואי, זה כזה מעצבן, אני שיחקתי עם סולסטה, ובסולסטה אתה מסובב את המסך עם המקש הימני ולא עם הגלגלת, ועכשיו אני מנסה לעשות את זה. תכוון את זה איך שבא לך? אוקיי, כן, אני צריך לכוון את זה בסולסטה. אוקיי, מרסי מי. Ten of their number accompanied me on a fact-finding mission to an ancient burial mound. But, as it turns out, they stood a snowflake's chance in hell against the undead. Not that I reckon my chance is any higher, though, especially with that vicious undead mutt prowling the grounds around this here ruin. I'd go so far as to say I'm in dire need of an armed escort back to the city, as a matter of fact. Tell me about yourself. I'm an archaeologist and connoisseur of the undead. Because of my expertise, Lieutenant Selenia, a commander of the Legion in Sicile, wanted me to investigate the ancient burial mound just outside of town, hoping to uncover the source of the zombie plague. No such luck, though. לא יודע, לי נשמע כמו גרייב רובר. So you know a lot about the undead? Quite so. I live for the dead, so to speak. A combination of archaeology and a dose of incidental necromantic magic is what sparked my interest in the field. Of course, I'll be glad to share what knowledge I have obtained over the years. Tell me more about zombies? Zombies are the results of vile necromancy in action.
Among the resurrected dead, there are those who used to be wizards, and they can cast spells still. They slay their prey and bring them back as deathless thralls that fester with the diseases of decay. Should you encounter these menaces, always try to pick them off from afar. Don't let them get close, or they'll riddle you with the poisons and the blight that afflict them. What do you know about skeletons? These ones in particular, the ones around Sicile, are the resurrected soldiers of Bracchus, the last and most infamous in the line of sorcerer kings. He himself is supposed to be buried somewhere around here, but no one knows where the actual grave is. Long have I searched and deep have I dug, but so far I haven't found anything more spectacular than rusted weaponry and shards of pottery. Be that as it may, Bracchus's soldiers stalk these lands anew, and they still fight like veterans. I told those fools of legionnaires to bring maces instead of swords. You know, weapons that crush these skeleton bones, not blades that may ricochet right off. Hell, even a sturdy branch would do the job better. But they didn't listen, and now they're dead. Oh, and don't be surprised if the dead use an unusual amount of magic against you. These soldiers were loyal to a sorcerer king, after all. Dark magic all around. About that on Discord. I'll never make it back to Sicile alone. But you've gotten this far. You can bring me back, can't you? We can try. Right? We certainly can. Let's be off. Indeed. Don't you worry. We'll keep you safe. Marvelous. Mighty fine of you. Lead the way, I say. Okay. Wait, there was something else here, maybe? Now that a rescue mission is Mushroom? Like a knight protector, he stands by the stranded archaeologist's side. Not what I meant. Let's see how well you fare on your noble quest, for the dead don't make the distinction. What? Where did he go? That creature there looks like it'd like to play fetch with our femurs. Is that a zombie dog? Man's best friend, my hiney. Wait, where did you see a zombie dog? Oh great, he managed to die. What the hell? What? When did that happen? אוי ואי, אני הייתי על מיוט כל הזמן הזה. אהה, אתה מסביר? כן, קיצר, אנחנו שומרים גרועים. הוא ברח לנו בזמן ששדדנו דברים. כן. And now he's dead. לא אשמתי. הוא פשוט הלך. הוא פשוט הלך. כן, הוא אמר אחרינו והוא הלך בעצמו. מה, הוא טמבל? כן, הוא טמבל. הוא לא רציני זה. טוב, לפחות אפשר לשדוד את הגופה שלו, אז... אז אני מניח שצריך להסתכל על הצד החיובי. טמבל. וואו, אחד AP בשביל לעשות צעד אחד, כזה נוראי. ואני עדיין רחוק מדי בשביל לעשות דברים. רגע, אולי עוד אחד AP. וואו, ועכשיו אני עוד יותר רחוק. כאילו, ועכשיו אני לא יכול להשתמש בקסם הרחוק שרציתי. או, הנה. לא, זה וולף גרף. מה? חכה רגע. יש רק זומבי אחד? כן. טוב, אני פשוט מתקדם איתו. הוא שלד. איזה בן אדם, אהוב? הכביש לא עולה לי יותר מקצת אנרגיה. יאללה. כן, כן, הוא אידיוט. ממש. בערך הרינו והוא בורא. יאללה, בוא נשמיד אותו כל הזמן, סקלטון קטן. הוא לא יכול להגיע מאחורה?
אי אפשר ל... אני צריך... הלכתי לכיוון הנכון. דרכת על פויזן. או, נהדר. כן, זה לא החכם. טוב, נטפל בזה עוד רגע. לא, אין כלום שיכול לעשות, זה מדהים. יאללה, בוא נסיים עם זה. עכשיו בוא אני אעזור לך עם הפויזן הזה. Spirit of Serpents? שאלתי עליך אבטר אוף פויזן כדי להוריד ממך את הפויזן. טוב. שרוף, פיוז. מה, לא היה עליו כלום? אוהל. עשר תועלת שכמוהו. טוב, אז אפשר להמשיך, לא צריך ללוות אותו. There's wheat. רגע, רציתי לקרוא את היומן לפני שהפרעת לי בגסות שכזו. סליחה, באמת. אני סולח לך. Okay, as the night falls, I'm alone and I dare not leave. Peering from a chink in the curtain, I saw Toxa and Shiba silhouettes prowling the yard. My pups, my friends, they leave, but I cannot open the door, not yet. I shall wait for the light of the sun to return before I brave the waking nightmare. Day has come and I dare to venture outside. The zombies appear to be gone for the present. Toxa and Shiba greeted me with tails wagging and ears lowered, my old friends as yet. But as they approached, the green seeking light in their eyes told me they were changed. Something is growing inside them. The wretched zombies have taken their true souls, infected them with whatever unnatural, outerworldly power governs the undead. I fear what they will become. But I cannot aim a spear at my own friends. At least the zombies will leave them alone. יש פה מה שנראה כמו כלב undead עם גופות של חיילים. היו שני כלבים מחוץ לבקתה שלו שראית שהם לא דיברו אליך. כן, אבל יש פה גם sick looking dog. או, הוא כנראה יתקוף אותנו ברגע שנתחיל. אוקיי, אז בוא נעשה ככה. רגע, לא, בוא נראה. כן? I was 2 seconds away from calling a spider. No, we have no spider. Sorry. I should have waited. Yes, you should have let me just bring the spider. Yep, and I would have summoned the wolf. I will wait next time. בכל מקרה זה נראה כמו קרב קל. שלושה שלדים ומטיל לחשים אחד. נראה לי עדיף שוולף ינסה אולי לתקוף את המייג' מאחורה, כי המייג' הוא הכי מסוכן כאן. אוקיי. אבל זה... זה המלצה שלי. אוקיי. Reinforcement! Okay. הכלב הוא נגדנו, נכון? כן, כן. כי הוא גם באדום. יופי. אוקיי, אז אני אשגר אותו... ל... כאן. או. מה זה היה? שיגרתי את הנקרומנסר קרוב אליי כדי שאני אוכל להשמיד אותו בטווח קרוב. ומשום מה, ברגע שהוא נפל, הכלב נהיה פויזנד. אוקיי! או, גרייט. או, אני רואה שמישהו כאן מעריץ של פרוזן. זה
Right, zombie ball. Exactly what I needed. Oh. Yep. גם הוא מזמן חיות. למה הם שונאים את וולפגרף? וולגרף. כן, וולגרף. מעולה, מעולה, שילך על הכביש. נייס. אוקיי. זה היה טוב. אוקיי. אני אלך... וואו, אני לא מאמין שאין לי מספיק AP בשביל לתקוף עם החרב. מה קורה כאן? חכה רגע, אני... אוו, הבנתי, אני עם הקלאב, אבל הקלאב זה 4 תקיפה וזה 3, הבנתי, כי זה תקיפה עם שני נשקים, בגלל זה אין לי כל כך הרבה תנועה, אני צריך להוריד את החרב. If you want to unfreeze Volgraf, how do I unfreeze him? I don't know. Exactly. אז אני פשוט... מה אתה אומר? נתקוף... נתקוף את הזומבי, הוא גם ככה... רגע, אולי אני אעשה את זה. כן, זה יותר טוב. אוקיי. יחשמל... את זה. וואו, יפה, אתה עושה הרבה נזק. הגיע הזמן באמת. 53 פירסינג זה לא צחוק. אוקיי, בור is dead. נייס. יאללה, מה נשאר לנו? כלב וכמה זומבים על הרצפה? יאללה. כבר לא על הרצפה. כבר לא על הרצפה, כן. Seven have mercy on your soul. אוקיי. בוא נראה מי בטווח? כולם. תהנו. ריג'נריישן על... אני יכול ריג'נריישן על וולפי. או שאני יכול שוקינג טאץ' על הכלב. לא, אני אעשה את זה. זה לי לא נשמע טוב. נופ. But that's what he can do. Spider's about to go. Oh, he's still hanging by a thread. Oh, הוא חזר. יופי. רגע, הפלת... ווטר וונד? מה? את מה? יש לידך על הרצפה ווטר וונד. ווטר וונד, כן, זה נפל ממישהו מהם. זה לא ממני, זה לוט. החרב פשוט עשיתי לה אנקוויפט. אוקיי. באמת וולף הולך לווטר וונד? לא, הוא הולך לאגף את החבר'ה ולהתקיף אותם מאחורה. הוא לא יכול... לא היה לו משהו יותר קצר? לא, יש הרבה רעל פה. חשבתי הוא יכול לעקוף עדיין את הרעל ביני לבינו. טוב, נו. זהו, ספיידר'ס גון. Well, it's the end of the battle anyway, so... This is the end for you! Okay, but at least it's the end for them. Indeed. אני רוצה שתלך מכאן לכאן
And no AP. Well, at least you tried. Yeah, let's finish this. כן, וולגרף היה מאוד שימושי בקרב הזה. כן, הוא צריך יותר הליכה. רגע, יש שם תאיבה אני רואה. בוא נראה. אוקיי. אוקיי. שור. Delicate robe? What the hell is that? I guess it's a robe that is delicate. יש לי כמה מהם. טוב, נראה לאן הדבר הזה מוביל. רגע, רגע, חכה רגע, אני רוצה לבדוק האם הציוד שקיבלתי יותר טוב בשביל ג'יין. זה... אוקיי, 17-33 ווטר יותר טוב גם מהארס וגם מהפייר, אבל אני אחליף את הפייר כי ווטר ופייר לא הולך טוב. זה הצד השני של המנהרות שהיינו בהם קודם. רגע! אמרת שיש דלקט רוב, אתה יכול רגע להעביר את זה לג'יין אם אתה לא משתמש בזה? רגע. אני חושב שהוא צריך רוב. שלחתי. אחלה, תודה. אני בינתיים אסתכל כאן רגע על הכלי נשק כאן. תמיד טוב לוודא אם אתה יכול להחליף כלי נשק. I found the elemental chamber. Ooh, the chamber of secrets? לא. אוקיי. חשבתי אולי. אוקיי, את זה נשלח לג'ן, כי אין לו שום טבעת. אוקיי, ג'ן, שים את הטבעת. והנה הרוב. נראה לי זה... יש לו כבר משהו יותר טוב. יאללה, אפשר להמשיך. רגע, אני ארפא את עצמי. אוקיי. יש כאן גופה שלא שדדת. היה כאן שיער שיכולת לקחת. אוקיי, יורדים למטה? יש שם כפתורים אלמנטליים או משהו. אוי לא, אני זוכר שזה איזשהי סוג של חידה. אני שונא חידות. אז צריך למצוא את המקום שבה החידה באמת נמצאת. לפני שאתם מתעסקים עם זה. נכון. Water, Earth, Air, Fire. In this cell, your double will face your ally. ניסית ללחוץ כאן על הכפתורים? לחצתי על האוויר, והיא אמרה, נראה איך זה משפיע. אוקיי, אני נכנס רגע על האוויר. I found a box. Box. It has an copper, it has some stuff in it. Stardust herb. תזהה את אלו. אוקיי. Identify. אני שולח לך. אמרת אלו, אבל שלחת לי רק משהו אחד. לא, שלחתי לך גם את הטבעת. בוא נראה. הקשת פחות טובה. טבעת, הנה. Identify. Telekinesis ו-Lore Master. אתה רוצה? אם כבר שיש בזה אתה לא המאסטר. כן, אבל יש לי מספיק. יש לי כבר טלקינזיס ווטר ריזיסטנס. טוב, אז אני שולח את זה לג'יין סתם כדי שהוא ישים את זה, כי שירגיש שיש לו טבעות שלא עוזרות לו בכלום.
טוב, בואו נראה מה יש כאן, יש כאן מלא לחקור. או, יש כאן ברנינג בוש. What? There's a burning chest. Yes. Yeah, maybe you wanna turn it off. Sure. God. You call to Wulgraf. He awaits your queries. Did the chest run away? What? Is the chest running away from us? Come here! What the hell? Come here, you chest! Zip zap wee. Oh no! The trap was a lie! אני יכול איכשהו לחכות כדי שאני לא אפוצץ אתכם? תעדיף שתחכה, תעביר לי את התור, אני אשגר אותו הרחק ממני. אני אלך לכאן. תעביר פשוט את התור לג'יין, הוא ישגר אותו רחוק ובזה התור ייגמר, כולם יכולים להעביר את התורות. והוא ילך לכאן. שור, אני גם מתרחק, לא שזה באמת משנה. רגע, ואתה אינטרן. יופי, אתה טלפורט דיס מופו לכאן, ביי ביי. שיש. שרד. אוקיי, בוא נעשה זה אינדנטיפיי. זה אידנטיפיי. נשלח את זה רגע לג'יין שיבדוק את זה. או, המגפיים האלה, אני שולח אותם לוולפגרף, נראה לי הם יעזרו לו. מה זה? זה מגפיים שעוזרות בפיק פוקטינג. יש להם פחות שריון. טוב, אם את ירצה לעשות למישהו פיק פוקט, אז פשוט... כן, נשמור את זה לאחר כך. כן. למה היה עכשיו אותו סייב? לאן אתה הולך? לא יודע, מסתכל פה מסביב. או, אני רואה לאן אתה הולך. לא, לא חייב. אה, שיט, לא ראיתי אותו. אוקיי, חכה. אני אחכה לכם פה. אל תתחיל כלום, כן, כן. לא ראיתי אותו בכלל. אני ראיתי בקצרה, אני כזה, עצור! אולי באמת אני אבלה את התור שלי בלברוח משם ושהם יבואו איתי. רק תגיד לי שאתה מתקרב מספיק. זה בסדר, למה אתה רוצה לברוח? כי אני לא רוצה להילחם בשטח שלהם, אני רוצה להילחם בשטח שלי! אה, הבנתי. אבל זה ייתן להם, אם יש להם בתקפת טווח, זה סתם ייתן להם התקפה עליך בזמן שאתה בורח, לא? גם לי יש התקפות טווח, והם לא יתקפו עליך כשאני בורח. אתה נכנסת לקרב או שאתה לא? או שאתה מחכה שם? לא, לא, אני שנייה בודק כאן משהו, רגע אחד. מה, איפה הזאב שלו? יש לו זאב? למה אני לא רואה את הזאב? מוזר מאוד. ג'יין אמור להיות זאב שהוא... טוב, לא משנה, אני אבדוק את זה אחר כך. יאללה, אני מגיע עכשיו. הייתי צריך להטיל פורטיפיי לפני שהקרב מתחיל, לא נורא. Used Oath of Desecration. Enraged Zombie Boar is blessed. יש שני Undead Mages. ותוכף? כן. רגע. לא רוצה ללכת. בואו נעשה Fortify. אפשר גם לנסות לאגף אותם מהגשר. זה הרבה הליכה. נכון. זה יקרה מה שיקרה לוולפגרף, הוא ילך כל הקרב. אוקיי.
בסדר, שיבואו. שיבואו. אוקיי. מה שהוא יעשה... יאללה, ייקח זמן עד שהם יבואו גם ככה. Yes, I'm feeling very incorrigible. Indeed. You should be very encouraged by my amazingness. Your amazingness, yes. Yes, amazingness. Amazingness. Or whatever you say. Okay, בוא נראה מכאן אני יכול לעשות את זה. אה, זה רחוק מדי. Oh. Yeah, it's too bad. Oh well. ציפיתי שהם יחטפו משהו ממים זורמים או משהו כזה. הם לא עושים הרבה, מה שמשאיר לנו הזדמנות להרביץ להם. אז let's do it! נה. הייתי צריך לראות אם יש קו שמפריע לה, יכול להיות שיש קו. כן, אבל עדיין אמר 53% סיכוי לפגיעה. 53 זה לא הרבה. זה בדרך כלל מה שעובד. אוקיי. הוא לא אמר 0, יש לך משהו בדרך. אוקיי. הוא לא אמר לי no line of sight to target. Alright, if you say so, then I guess you say so. מה אני אעשה איתו עכשיו? אולי זה יעזור? Look at you! No, don't look at me, I'm invisible. Indeed. אתה רואה שיש שם הדלס זומבי שאתה מצביע עליו ויש עליו מלא סימני שאלה. מסכן, הוא לא יודע מה הוא עושה עם עצמו. למה אנשים זזים ביוזמה? אני לא מבין את זה. יכול להיות שכל סיבוב זה נזרק מחדש היוזמות? כן? I don't know. אוקיי, that did something. Yeah, I guess it did. גרמת לו להיות פויזנד. אני לא יודע כמה פויזן משפיע על זומבים ואנדד, אבל... But you did! I'm a rock. רגע. אוקיי, זה אחד. אוף, הם נמצאים עדיין בזווית ממש ממש מעצבנת. תלך יותר אחורה, you need to kite them. הנה הנה, מהזווית הזאת זה יהיה טוב פעם הבאה, בתור הבא. אז נעביר את התור. Oh, come on, I was going away. Well, frozen failed, so... look at the bright side. Yeah, but I'm down to half HP. And they're still targeting me! כן, אני מניח שהם לא רוצים ללכת על הלוחם משוריין והמוגן בקסם, שפשוט רץ לכיוונם. Well, I guess... מה?
נו באמת. לא אולי נוסייט? לא, אף פעם אין לו אולי נוסייט. או הנה. טוב, take that! I guess. רגע, שני הדלס זומביז? לא, זה אותו אחד. לא, זה לא הדלס. מה הולך פה? יש זומבי אחד רגיל ואחד הדלס. ההדלס זומבי נמצא ליד הספיידר שזימנת עכשיו. אני דווקא הייתי תוקף את ה-Undead Mage. That's the point. Haha, I was sneaking all along, you didn't see me. אתה רוצה להגיד לי שלא היית אבן? אני אפילו לא בטוח למה... שיט! אין לי מספיק AP. מה? איך זה יכול להיות? אתה היית סנטימטר ממנו. כן, וזה עלה לי שני אקשן פוינטס להגיע עד לפה. באסה. אוקיי, אני יכול פשוט לתקוף את האנדד זומבי, או שאני יכול... לעשות נגיחת שור על ה-Undead Mage השני וה-Headless Zombie ההוא. נראה לי זה מה שאני אעשה. יפ. זה ו... חסר לי AP אחד לעשות עוד תקיפה. שנייה, אני צריך לסדר משהו בנוטיפיקיישנס שלי, שמשום מה ממשיכות להציק לי, למרות שאני משחק משחק. אוקיי. Oh, spider turn. Let's do the one on the ground. Okay. The loss, hello there. Kick him while he's down. Okay, אני חושב שזה poison לא הכי אפקטיבי נגד zombies undead. שזה קצת בעייתי כי רוב הקמפיין הזה נראה לי נלחם נגד zombies undead. בקמפיין, רוב המשחק הזה. טוב. Let's try and shoot him. Shoot him! Die, vermin! אוקיי. Okay. That was nice. Very nice. Undead mage turn into a pin cushion. Yep. LOL. מה אני אעשה איתך? קדם לעבר החזירים, לא? זה די האויבים היחידים. בוא נעשה את זה. אותי לחש אז עכשיו נראה, אוקיי, בסדר. יאללה, do something in your life. אוקיי. אז הם מתרפים מהפויזן. סיריסלי? כן, רשום, was healed for 22 vitality. או, גרייט. והכביש גם עושה פויזן דמג'. כאילו, אני חושב שהוא עושה גם עוד, אבל... אוקיי, בואו פשוט ניתן לו מכה עם הדבר הזה. ועוד אחת. את יור טיים, קדימה. Oh no, אני צריך לחסל את ה-Headless Zombie. אוקיי. רסריאל, טירה... אני רוצה שהיא תתקרב קצת. טירה בו. זה עושה משהו. ווולגרף ינוע לכאן.
Then stabby stab. Nice. לא נראה לי השפיע, לא נראה לי להזיז לו אותה מדי. לא, זה עולה 6. Great work, spider. אוקיי, אני אתקופס את הזומבי, I guess. זהו, זה כל מה שאני יכול לעשות, אנחנו חייבים יותר ספיד. אתה צריך ריפוי, זה מה שאתה צריך. ריפוי? כן, ריפוי. מה, יש לנו... אוו, אתה צודק. לא שמתי לב עד כמה החיים שלו נמוכים עד. And spider is gone. טוב, תור הבא אני אתרפא. You are just too far for me to heal you. Well, you can always move forward a little bit. אוקיי, okay, אז אני אקח אחד AP קדימה, נרפא אותך קצת. Thank you. ולירות בזומבי. אתה צריך לפרט כשאתה אומר זומבי, יש כאן הרבה זומבי. יש כאן... And stab this zombie. More zombie. יפה. למה זה מרגיש כאילו זה לא עשה לו כל כך הרבה? זה עשה הרבה. זה עשה 49 פירסינג, אתה לא רואה את ה... כמה? אבל יש המון. יש לו המון היט פוינטס. זה ירד לו מלא, כן, אבל ירד לו מלא. הייתי צריך לרפא את עצמי, לא משנה. נעשה את זה טוב הבא. יאללה, עוד רגע מת זה. הם מרפאים את עצמם עם הרעל. תחטוף? אוהו, נייס. And... move a bit. אוקיי, בוא נראה אם נוכל להיפטר מהזומבי הזה סוף סוף. יפה. ועכשיו נתחפף. ונשמור קצת AP. אוקיי. אם אני אעשה את זה, יישאר לי עוד 3. אתה חוטף פויזן דאמג'. וואו, למה לרפא את עצמי עולה כל כך הרבה? You're poisoned. יפ. אני יכול להיות unpoisoned, ואז יישאר לי 3 AP, אבל 3 AP לא ישאיר לי... אתה צריך לצאת משם. שמע, אני יכול להטיל לעצמי immunity לפויזן ל-5 תורות, כן? אבל... I don't know. אני מתלבט, אני מתלבט, יש לי כמה דברים שאני יכול לעשות. אני יכול או לרפא את עצמי, או לשים לעצמי את המג'יקל ארמור, או לעשות את האנטי ריפוי, את האנטי טוקסיק. אבל אני לא יכול לעשות אף אחד מהם ביחד, שזה מה שמעצבן, חסר לי בדיוק אחד. כרגע, I have to tell you, I'm not really feeling this combat system. לא? לא, זה קצת מתחיל לתסכל ולעצבן. אוקיי. שמע, אנחנו צריכים יותר ספיד, כשיהיה לנו יותר ספיד נוכל לעשות יותר דברים. אני פשוט קריאה את רפא, זהו. Did you just send me a chat? Maybe. I don't know. כן, המניאק מתרפא מהפויזן. גם הוא מתרפא מהפויזן. אני יכול לא... להוריד גשם ואז לא יהיה יותר פויזן, אבל אני מניח אולי? שמשהו יגרום... אבל אני מניח שמשהו יגרום לפויזן לחזור. צריך פשוט לנסות להרוג אותה מהר נראה לי. יש לי ריין סקרול. אתה לא צריך, לג'יין יש... קשם, קסם של גשם, אבל אתה יכול להשתמש בספל סקול. זה מה שיעזור לנו כרגע? שמע, נראה לי
נראה לי הכי טוב זה פשוט לנסות להוריד אותם. יש זומבי בור לידך, נראה לי עדיף פשוט להוריד אותו. גם וולגרף צריך ריפוי. אני לא חושב שיש למישהו מאיתנו עוד ריפוי. ג'ן השתמש בריפוי שלו, אני השתמשתי בריפוי שלי ואתה. שליח זו עוד שתי תורות. זה לא עושה הרבה. נקווה שוולפי ישרוד עד אז. הוא יכול לברוח. זה לא יעזור, הוא פויזנד. הוא עלול ליפול בתור הבא. No matter what. הפויזן הוציא 14 עד 43 נזק. כמה חיים נשאר לו? 45. הוא לא, הוא לא ייפול מהפויזן תור הבא. יפה, רן וולפי, רן. מה איתך? או, זה מה שאני הולך לעשות. ואז יישאר לי עוד שלוש, כמה זה עולה לי? ארבע? טוב, אני אעשה את זה. כמה פויזן דאמג' חטפת? לא חטפתי, כי טכנית לא הלכתי בפויזן. אני יכול להוריד גשם ולבטל את כל הפויזן שיש מסביב. זה יעזור, כי הם הפסיקו להתרפא מזה. כן, הם יפסיקו להתרפא, אבל... השאלה היא... אני יכול להטיל גם קסם ריפוי. לא, אני קודם כל מרפא את... את עצמך, כן. כן. אוקיי. עכשיו השאלה האם לנסות לעשות נזק להם, או להפסיק את ה... אוקיי, אני אוריד את הפויזן הזה. זה לא נראה כאילו זה משפיע יותר מדי על הפויזן. זה כן, תראה, היה פויזן בכל הדרך למטה. זה לא הוריד את כל הפויזן, אבל זה הוריד את הפויזן שהיה באמצע. Let's bring the spider back? Sure. סומן ספיידר! אני אגיד לך מה, אני בעד אבל שלא תתקוף עם הספיידר, פשוט תן לו לחטוף נזק, כי אם הוא הספיידר יעשה להם פויזן דמג' שזה ירפא אותם. אני לא חושב שהוא עושה להם פויזן דמג' כי הם אימיון לזה. אני יודע שפויזן מרפא אותם, כל פעם שהם עוברים דרך פויזן, רשום הילד. כן, אבל זה פויזן שלהם. וואי, הפויזן עושה מלא נזק. אני אולי היה עדיף שהייתי מטיל את האנטי פויזן שלי. אני אעשה את זה בתור הבא. אני תוהה משתמש בהילינג פושן של וולגרף. שכולך. לא בטוח כמה זה הרגיש שווה את זה. טוב. Time to shore up the defenses. I feel better already. אני כל הזמן חושב שאנטר, הסיבה שאני שולח טקסטים זה כי אני חושב כל הזמן שאנטר זה סקיפ לתור, אבל הוא לא. זה ספייס. כן. אם לא תראה את זה אי אפשר לשנות, שזה מעצבן. לא, אתה יכול לתקוף עם מישהו עם הספיידר ונראה אם הוא מתרפא או לא, ואז נדע אם זה שווה את זה. אוקיי. אני מציע שהעכביש יתקוף את זה שלידו, כי יש לו... לא, הוא מרפא אותם. אוי מיי גאד, סיריוסלי? כן. פשוט,
פשוט תשאיר את העקבי שלך שם, שהוא יהיה מיט שילד. מה עוד יש לי לעשות? באמת כבר אני חושב שעדיף יותר להתרכז עם הריפויים עליי כאילו פעם הבאה ואני פשוט לך ואתקוף אותם. וולף הוא נפצע מאוד בקלות, לא יודע, אני רוצה לראות אם הוא בכלל מסוגל לעשות נזק היום. הוא עשה לא מעט נזק, לא יודע מה אתה רוצה מפור וולפי. יפי, הוא פויזן שוב. כן, אתה דרכת על פויזן. זה לא היה שווה את זה. יופי. רגע. מה? למה הוא? לא, אז, הבנתי. יש לי איזשהו באג, זו הסיבה שאני רואה את זה ככה. כן, אתה לא רואה את המידלט פויזן עכשיו או משהו? זהו, אני חשבתי גם, אבל מסתבר שלא. רגע. ריגיינד 48 ויטליטי, למה ריגיינד? לא יודע. טוב, אין לי מושג מה הולך כאן. גם לי לא. טוב, זה היה זה, ו... הוא... רגע. הוא התקרב 1 AP. הפויזן המשיך להתפשט. אוי לא, האבטר אוף פויזן שלי הוא לא טוב. הוא נותן לי אימיוניטי להיות פויזן, אבל הוא גם אינפליקט פויזן און קונטקט. נו באמת. אני לא יודע מה להגיד. איי, איי, זה בעיה. זה שהם מתרפאים פויזן זה מעצבן. תפסיק לקחת את וולף דרך הפויזן, הוא פשוט ימות. אז אני בנאום אדם דוינג אני מאור. וואל, עתק! יופי, לפחות זה עושה קצת נזק. אני אקח שיקוי ריפוי. אוקיי. אוקיי, נראה לי אני ארפא את וולף שהוא לא ימות. יש לו רק F אחד, טוב, יש לו שני F'ים בשם ושניהם בסוף. אני הייתי מעדיף לרפא את עצמי פשוט, ואני כבר אתקוף בראשי, נראה לי עדיף שתרחיק את וולף. אני לא בא לבזבז עליו מגילת ריפוי. זה... ו... על איזה רמת קושי אנחנו משחקים? אני אבדוק, אני חושב ברגיל. אני חושב שעשינו בבינוני פשוט. אני לא רואה את זה אצלי. זה לא אמור להיות כזה מסובך. אז למה זה כזה מסובך? הדיפיקולטי, אנחנו בקלאסיק מוד. והוא עדיין לא מת. או, הוא כן מת. והוא מת. אוקיי. We can do it. יש רק עוד שני אויבים בחיים. נתקוף את הזומבי. הזומבי נראה לי יותר מעצבן מהחזיר. אך. לא, לא.
עשיתי 47 נזק ו-17 ריפוי. יופי, נהדר. כן. לפחות זה עדיין יותר נזק מאשר ריפוי, I guess. אוח. יופי, לפחות זה נעלם. אוווה. איך הוא עושה כל כך הרבה נזק המניאק הזה? ועוד יש לי פורטיפיי. וזה עולה 5 שאין לי, אוקיי. קח קצת כמה צעדים אחורה, ואתה אל תמות. טלפורט לא חזר עדיין. 97 קראשינג וספגתי 48, אתה מבין כמה נזק הזומבי הזה עושה? תתמקד בזומבי שאני אלחם. אין לי לאן ללכת בלי לעבור בפויזן. אז פשוט תברח, תציל את עצמך, גם ככה עומד למות. Well, I guess שהוא ימות בכל מקרה. לא היית יכול לתקוף אותו מאחורה אם כבר? לא, זה לעמוד בפויזן. אבל אתה גם ככה פויזנט. כן, רק שאני בסוף של הפויזן, הוא עושה יחסית מעט נזק, אז אולי הוא ישרוד את זה. 2-7, נכון, הוא עושה 2-7. אוקיי. חשבתי שהגשם אמור לשטוף את הפויזן. לא, הגשם הוא חד פעמי, שטף אזור מסוים שהיה בו פויזן. אבל אם אני רוצה שזה ישטוף עוד פויזן, אז צריך... טוב, שכרגע אני חושב שהמערכת קרב פה היא מאוד מורכבת, אבל בבת אחת גם מאוד מצומצמת, וכרגע גם מאוד מתסכלת. אני חושב שצעד שעולה AP זה קשוח, אבל... Oh no. Luckily for you, I can do this. Thank you. ואולי גם את זה. My target dances in shadows. Can you be more presumptuous? איזה תירוץ, איזה תירוץ. אני אוהב את זה שיש לה תירוצים. אני לא החטאתי, המטרה רוקדת בצל. בצללים. אוקיי, אני חושב שאם אני אעמוד פה... אני אחטוף פויזן, יופי. זה ישאיר לי 3. 3 ישאיר לי לעשות את זה. זה 3. יש סיכוי שוולגרף לא ימות. הוא קיים. זה מה שאני יכול להגיד עליו. טוב, הזומבי הזה עומד לרצוח את כולנו, אז אני הולך לשגר אותו רחוק מאיתנו. אבל אז הוא יתרפא עוד פעם מהפויזן שם. לא, אז אני אעשה לו ככה. אני אקח אותו, אני אשגר אותו. כמה הוא צריך להוריד לו? אני אשגר אותו ממש רחוק, אני אשגר אותו לכאן. יופי. וזהו. כן, אני אקח קצת זמן לחזור. היתרון זה ש... כן, טוב, הוא הולך ממש לאט, זה היתרון, אז אפשר לטווח אותו בינתיים. או להתרכז בחזיר. אני יכול להחזיר את העכביש שוב, ואז ייתן לנו עוד קצת זמן. כן, תחזיר את העכביש ושהעכביש ישים את הזר. ואז הזומבי הזה יילחם בעכביש בינתיים. וזה מה שאני יכול לעשות. ובינתיים ננסה להרוג אולי את החזיר? וולגרף לא יכול להתקרב, הוא תקוע שם. אוקיי, יש לו עוד שיקוי? I don't know. כן. טוב, יאללה. אוקיי. בוא נתקוב בינתיים את החזיר. קח את זה! אגב, ותחשוב שכל ה-chance to hit שאנחנו רואים וכל האינישטיב שלנו זה בגלל הלידר, וגם אם זה קקה. כן. טוב,
טוב, הוא עכשיו סטונד, אז... אבל אם לא היה לי לידר, הסיכוי לפגיעה היה פחות מ-50%. איך אתה מקווה שיעמוד ליד הזומבי? זהו, ואל תתקוף אותו. בדיוק. רגע, יש לי weakening. בוא נעשה את זה. זומבי is weak. אוקיי, הוא חלש, אבל הוא התרפא 13. בסדר. וויק לשלוש תורות, אני לא יודעת כמה זה יעזור לנו. למה אני עדיין מקבל התראות? לא יודע. כנראה איפשהו בהגדרות. אוקיי, איפה היינו? חזיר בר. חזיר בר, מכסים את החזיר. אני יודע מה לעשות! אני צריך להתרחק מהפויזן ואז להעלות אותו באש. פויזן זה משהו שעולה באש בקלות. עכשיו אתה נזכר. כן, אני אצא מהפויזן בתור שלי, ואז אפשר לשרוף את זה. אני מאמין שהוא... רגע, מי עושה נזק אש? אבל אין לי קסם אש. יש לך חץ של אש? כן. אתה מבין? זה העניין, צריך לה פשוט לדעת לשחק איזה חכם. אז כאילו, אני לא יודע אם כבר לתקוף את החזיר או לברוח. נראה לי לתקוף אותו כבר. את הזומבי ננסה לשרוף. רגע, אז פויזן עולה באש. כן. איך הייתי אמור לדעת את זה? לא יודע. כאילו, אתה אמור לדעת שדברים מסוימים הולכים לדברים מסוימים. That's bad onboarding. Onboarding? Yes. What do you mean? זה התהליך שבו משחק מלמד אותך לשחק. טוב, החזיר לא יכול לתקוף אותי אם אני אלך לכאן, אז אני אלך לכאן. Wherever you go, there I am. הוא יכול לתקוף אותי. יופ. אבל לפחות הוא היה צריך לצאת לי מהטווח, אז הוא קיבל עוד attack of opportunity. ועכשיו הוא כבר עומד על ערש דווי. נייס. חץ, אם כן, תראה אש אולי על הזומבי של האש האחרון, או על האזור שהוא עומד עליו, ואז זה יעלה באש. אוקיי, you said it. יש לי רק חץ אחד. Do it. Oh no. אתה עשית את זה על האזור הלא נכון. אוקיי, יאללה, בוא... אני אעשה פורטיפיי. אני בכוונה עושה פורטיפיי ולא ישר רץ לתקוף אותו כי הוא עושה מלא נזק. אני פשוט אלך לכאן ולכאן. הריפוי שלו ייקח עוד זמן. והוא לא יכול לתקוף מהאזור הזה. יכול אבל להטיל גשם כבר, ולפחות שהוא לא יתרפא שם. אולי תגיד גשם קרוב כדי שנוכל לזוז. אתה רוצה גשם על האזור שקרוב אלינו? ראית לאיפה יריתי, זה היה המקסימום טווח שלי. אוקיי. אם כבר, אז כבר. אוקיי. ושוולגרף גם יוכל לזוז. תודה לך עכביש, היית אחלה של מיטשילד. טוב, יש לי טווח מכאן. אוי. לא בשביל הריקושי. אז אתה יכול להתקרב, למרות שלא באמת צריך ריקושט, כן, יש רק אויב אחד. כן, אבל זאת הייתה נזק למיטב ידיעתי. אוי. מה כרגע עשיתי? למה אתה עושה לו פויזן דמג'? מה? הנשק שלך, למה הנשק שלך עושה פויזן דמג? הוא לא! אאו. הוא לא אמור. אז יכול להיות שכאשר תוקפים זומבי עם טווח, עם חצים, הוא פולט. I don't know. I don't know either, that's why I think this game has bad onboarding.
אם אתה לוחץ I ואתה מסתכל על הנשק שלך, אתה לא רואה שהוא עושה poison damage? לא, לא כתוב עליו poison damage. אוקיי, אז יכול להיות שזה פשוט זומבי שהוא דאמיד לזה, זה עדיין עשית יותר נזק. Battering ram! On the men! למה הוא מתרפא? כי הוא שוכב בפויזן. כן, אני רואה. אוף. וואי, זומבי מעצבן, ג'יזוס. Cheeses, כן. Lots of cheeses. פילות. כן. טוב. Should I or should I not do it? אני לא יודע. Well... Fuck that, I'm doing it. טוסטי, יופי. נגמר הקק הזה? יופי. שרדנו! אני שונא את כל מי שאי פעם חשב על הרעיון של פויזן. כן, לא מאמין שבזבזתי על זה גרינייד, אבל... שור. אוקיי. אני מרגיש צריך לשטוף את עצמי. כן, כן, אחרי הקרב הזה. כן, צריך עוד הרבה ריפוי. יופ. לקחתי את התיבה. נהדר. ואני עדיין בודק מה יש בתוכה, זה מדהים. אוקיי, סטים קלאוד ארו זה לך. אה, רגע. מה? חזר לי הפייר ארו? I don't know. יש לך איזשהו סיכוי שזה יחזור, לא? לא יודע. לא ידעתי שזה יכול לקרות. חשבתי שלקחת איזשהו פיט או משהו שאומר שאולי החצים המיוחדים שאתה זורק יכולים לחזור, לא? משהו כזה? לא יודע. או, יש כאן מערה, אבל רגע, יש כאן עוד משהו באזור? הסנדלים האלו, יש יותר ארמור רייטינג מלמגפיים המלאים שאני לובש. נהדר. רגע, למה אתה לא התרפאת? בוא אני ארפא אותך קצת. סטים קלאוד ארו? הוא נראה כמו... הוא נראה כמו פייר ארו, רק שלא. לא, סטים זה עשן. יאללה, בוא. אוו, גיליתי מקום חדש. Let's go. רנק טאנל. או, these are leather bracers. אוקיי. מוזר. Nice. Brace yourself! אה? Did you see what I did there? לא, זה היה מטומטם. Or was it smart? לא, זה היה מטומטם. נכנסת למערה? נכנסת למערה? כן. אוקיי. אוקיי, נראה לי נשים את החרב הזאתי. למרות שה... לא, הקלאב הוא ממש טוב, הוא פשוט... הוא פשוט עולה לי עוד אחד להתקפה due to level difference. כן. אבל נראה לי הוא שווה את זה, הוא מביא... אוקיי, יש פה אנשים. אז חכה רגע. ויש להם שמות. טוב, בוא נדבר איתם. אוקיי.
Tell me about yourself. I'm just a farmer down on his luck. The Fabulous Five. They promised me adventure and riches. But what lurks here? It is certain death. They tricked us. We'll never survive. Tell me about the Fabulous Five. אנחנו לא בפבולס 5 ולא גייסנו אנשים. אנחנו כן. They sent me and my mates to this cave to deal with what was supposed to be an erratic little piece of wizardry. But it turns out to be a real killer, a murderous machine. What did you expect? Yep. What did they expect from us? גם הוא שואל. For my life. They said they'd be right behind us, show us the ropes. But they never showed, and now look at us. We are either dead or dying. Oh please, I implore you, if you can, save my friends. They're still there in the dark. Desperately trying to make a stand against that beast of steel. What do you know about Arrow? He's some kind of wizard, isn't he? All I know is that that monstrosity down there has his signature engraved on it. He's responsible for the madness that haunts this place. And I'll bet he's just as demented as the contraptions he creates. Well, I guess we... You look like a veteran warrior if ever I saw one. Please, help the others if you can. Fine. Okay. We have a quest! A noble quest, my friend! Fine. Ooh, אתה רואה את הרובוט הזה? אני שומר, אני חושב שהרובוט הזה קשוח. בוא נסתכל רגע על ההיסטוריה. למה יש ליץ' שנוהג בו? כי זה רובוט שנוהגים בו. יש כאן מייג', ארצ'ר... רגע, מה קרה? הוא החברים המתים שלו. אך פרושים משומנים, אוקיי. כן. ויש כאן ידיעות שאפשר ללחוץ עליהן, אתה רואה את הידיעות? אני לא בטוח מה הידיעות האלה עושות, אבל יש שם ידיעות. אוקיי. פייט! פיין, פיין. אני מזכיר לך, עכביש טוב בתור שילד ב... מיטשילד? לא, אנדד מייג'ס לא מתרפים מפויזן. רק הזומבים? תראה, הם... הקוסמים נלחמים נגד הרובוט. אולי באמת ננסה לפוצץ אותם? אפשרי, אם אתה תשים את הדבר הזה מאוד קרוב אליהם. אני לא בטוח נגד מי אנחנו אמורים להילחם, נגד הרובוט או נגד המייג'ים. כן. כן, כנראה נגד כולם. יש מצב צריך להרוג קודם את הרובוט ואז אותם, כי הרובוט נראה הרבה יותר קשוח מהם. אוקיי, אם אתה יכול לקרב את החבית עוד קצת, אני יכול לפוצץ את התור הבא. אוקיי. אני רוצה גם לדעת מה זה הידיעות האלה עושות. אם תביא את וולגרף לאחת הידיעות שילחץ עליהם, נוכל לראות מה זה עושה. זה מה שאתה רוצה לעשות כרגע? אני לא יודע אם הידיעות האלה עושות משהו ממש טוב, אולי זה יהיה שווה את זה. אני חושב על זה. נראה לי, אני אתחיל מזה. אוקיי. ואז נזוז. ואז נעשה הייסט. ואז נזוז. טוב, אתה רוצה שאני אקרב את החבית הזאת אליו? אם אתה יכול, כן, לשים אותו קצת קרוב לרובוט, ואז בתור הבא אני אפוצץ אותו. למה? זה כמו שאתה יכול להזיז? לא, יכולתי הרבה יותר, זה עשה איזושהי טעות. רגע? Can't throw that far. מצוין. מה החבר'ה הולכים לעשות? לא, אל תתקרבו אותם מדי. לא, אידיוטים, אל תתקרבו. בסדר, אמיתיים. אוקיי. אני יכול לראות ברק על החבית, אבל נראה לי עדיף לראות ברק על הרובוט. נראה לי חשמל לרובוט דווקא עוזר לו. או שזה עוזר לו או שזה עושה דאבל נזק. חכה רגע, כתוב פה זומבי לא... לאן הלכת? כל כך רחוק. Quickly another charge, stand clear comrade, he's about to burst. Undead mage uses blitz bolt on Arhu Sparkmaster. Sparkmaster was hit for 66 air damage, is charged and can use ultra bolt. הנה! תראה, הוא עכשיו סטאנד. החשמל שנגרם לו להיות עמום. No longer stand. לא, באמת.
אוקיי. פייר? אז פייר, לא סטים קלאוד. שו. Everybody, duck. Woo! Nice. אוקיי. אני רוצה לדעת מה הידיעות האלה לעשות. אני הולך לבדוק את הנושא הזה. אוקיי. אבל קודם, שוט! לא יהיה לך אז מספיק. אגב, למה אתה מתמקד בהם ולא ברובוט הענקי עם המיליון חיים? יש לו מיליון חיים. כן. יש לו הרבה יותר חיים אליהם. טוב. אז אם הם נלחמים בו, זה עשה משהו? אני לא יודע. טוב. I don't know. I guess I will just fortify myself. Or fail to fortify yourself. Or will fail to do it. כזה מפגר שאפשר לעשות בזה fail. מה זה יכולת הזאת? יופי, אידיוט, תרוץ לתוך האש. מה, fortify? כן. זה יכולת שמעלה לי את הארמור. ואז הרבה נזק שנספג על ידי זה. אז מה, יש לך ארקיין ספלצ'ק פייליר? מה זה השטויות האלו? העניין הוא שבגלל שהאינטליגנציה שלי לא עדיין ברמה שזה 100%, אז עדיין יש סיכוי קטן שהוא ייכשל. מה זה השטויות האלו? כן, כאילו הדברים האלה עובדים על סטטים. אני לא יכול לעשות ברק עליו, כי אני לא רואה אותו, כי יש עכשיו סטים בכל מקום. אז אני מניח שאני פשוט אתקוף אותו. לא, אני יכול להוריד גשם בשביל להוריד את הסטים, אבל לא, אני לא רוצה להרוס את האש. אז פשוט נעשה את זה. I guess. Death and... Skeleton has suffered water damage. And bitter cold. בואו... נקפיא את הקוסם. ונתקדם אחד קדימה. או, מה קרה כאן? אני לא יודע. חשבתי רגע שהוא נפל, אבל לא נפל, הוא סתם חצי שקוף בגלל הסמוק. ספיידר פרנד, ספיידר פרנד. Zero. Can you backstab this thing? I don't think you can backstab this thing. Well, you never know until you try it. אז אני צריך שתסובב אותו. Sure. תור הבא של אני אתקוף אותו, אולי הוא יסתובב אליי, מי יודע. או שתפעיל את הידית הבאה. לא, אני אעשה backstab למייג'. אוקיי. וואו, הוא סופג מלא נזק הדבר הזה. אני חושב שכדאי לנסות את הקטע עם הידיעות, אולי זה יכול לעזור. אוי, יפה חבר'ה. כן, הם עושים דברים. מה אתה אומר, אפשר להקפיא אותו? מסתבר שכן. Well, you stunned it. יפ. וואו. מה? עושה לו כל כך מעט נזק. כן. בגלל זה אמרתי אולי כדי שקודם נלך על הדבר הזה. אוקיי. טוב, הוא בוחר לעלות באש. אוקיי, הוא מת. Let's do this. אוקיי. ציפיתי לקצת יותר. למה חברושים מסתובבים פה ללך וחזור? לא יודע, אולי... טוב, יש כאן גופות. יש לי עוד כמה... יש לי עוד IP. וזה עשה משהו בכלל? בקושי. 13 פירסינג 8 נספג, אז... Slowly but surely, or something. יפ! Most certainly. אוקיי.
אתה עושה הרבה נזק עם מקל קטן. כן, שמע, המקל הזה יותר טוב מהחרב. אוקיי, first of all, we stab, we stab. יפה. וצריך עוד AP אחד בשביל להפעיל את האדיט. אוקיי. אוקיי, יאללה, הרובוט הזה כבר מתחיל to show wear and tear. הנה, עכשיו הסילבר אירו, הפייר אירו לא חזר. זה מוזר. בוא נראה אם זה יעבוד. נופ, immune to knockdown, great. רגע, או שאתה בנוקדאון אירו? כן. או, חבל, אלה נדירים. לא נורא. יש לי עוד שלושה. אוקיי. הם טובים אבל הדברים האלה, זה... מה? לאן אתה הולך, יא טמבל? כן, זה קורה. נהדר. בואי נה. Get over here. ביי ביי, nice knowing you. אז תלך לכאן, and stabby stab. אה, שיט! כן, בנש פה undead mage. נכון. הם מטפלים בו לא רע. נופ, לא רע בכלל. Can you hit? Then hit. Woohoo! Oh, level up. It's about freaking time. Nice armor. Arrow shaft. חכה רגע. אה, אתה לא שומע את השיחה. God, what a battle that was. I never thought we would make it, and we wouldn't have if it wasn't for your tiny intervention. Yeah, yeah, yeah. Thank you, my friend. We'll head back to Sicile, to the Legion Barracks. I, for one, have a few nasty cuts in me. And those Legionnaires will know better than anyone else how to treat combat. רגע, הנייס הומו שלקחת, אפשר לראות אותו? רגע. הוא נעלם לי. תעשה order by added. הנה, nice armor, 52 armor rating, requires strength 6, שלי אין. וגם ל... גם למשמו אין. אוקיי, אז אתה יכול להעביר לי אותו? אני רוצה להסתכל, לראות אם יוצא אותו מאשר אין שיש לי כרגע. נייס ארמור. כן, שריון יותר טוב ממה שיש לי. אה, אני לוקח את זה. זה הנייס ארמור יותר טוב מפיין מייל ארמור, רק שתדע. טוב. אם היה לך ספק. Then what is the correctly? אני שולח לך תחתונים אם אתה רוצה ללבוש. תמיד רציתי. מעולה. Great. Underwear. At least it's not smelly. Indeed. אוקיי, בוא נראה במה... אפשר להעלות לו את ה... הוא לא על הרמה, איזה קטע? הם סתם תחתונים, מה הקטע איתם? אבל ג'יין כן על הרמה. לא יודע, אולי יש איתם קטע. אני חושב שיש איתם קטע שאולי צריך לתת לכלב להריח אותם, כי הכלב צריך משהו של זנדור להריח, זוכר? אוקיי.
רגע, עלינו רמה, אבל מה קיבלנו? רגע, כאילו עלינו רמה, אבל לא באמת עלינו רמה, נכון? שחר, קח את זה. מה זה? ללללה... טוב, אני אסתכל על זה אחר כך, אני אסתכל על זה עכשיו, בוא נראה מה הבאת לי. טריט פויזן סקרול. זה דווקא משהו שנראה לי... קיור פויזן, טריט גיין מן אחוז פויזן רזיסן לשני תורות. נחמד, אבל יש מצב שאתה תצטרך את זה יותר ממני. תגיד, מי מאיתנו מכין את החצים, אתה או אני? אני. אז אני אשלח לך את כל הדברים שיש לי. אוקיי, זה ווטר ארור. היה לי גם ראש של חץ, לא? לראות איפה היה הראש של החץ. יש מצב שלחיך אותו כבר, נראה אחר כך. דאגר, אידנטיפיי, אני שולח אותו לוולף, תראה אם הוא צריך. פאורפול רונדל דאגר אוף דסקריישן. זה קצת יותר טוב. הצלחתי לפתוח את התיבה, בוא נראה מה יש בה. רזורקט סקרול, פרוסט גרינייד, אנאידנטיפייד אקס, ואנאידנטיפייד טבעת. דקסטריטי ולור מאסטר. אתה חשוב לך דקסטריטי, לא? כן, תמיד. לא, לא, בזאת זרקתי את רימון. שיט, איזה באסה? אוקיי, הנה, slow down arrowhead. אני שולח אותו ל... לך? איזה באסה שהרימון זה התבזבז סתם. טוב, נו. טוב, בוא נראה מה זה הידיעות האלה. I mustn't have used it correctly. So. בוא נראה אם יש עוד משהו בהמשך כאן. לא, אין המשך. יש המשך. או שזה היציאה. זה יציאה ממקום אחר. רוצה את ה-Wooden Air Wand? שלח, אני אראה אם זה טוב. אגב, תבוא אליי בהזדמנות אחרי שתסיים את הדברים, יש כאן דברים מעניינים. What? Where? Who? When? גילינו פורטל. מאיפה הגענו בכלל? איבדתי. הגענו מה... אתה רואה את השביל שמוביל לפורטל? אז הגענו מהמנהרה שמה, מהמערה שמה, יש שם את היציאה. איפה? אוקיי, זה נראה לי הולך להיות קרב. אוי יופי. כן. לשם שינוי חשבתי שאולי מדובר בכמה אנשים נחמדים שרק רוצים לדבר איתנו. אתה חושב? היית מצביע על השמות שלהם לפני שהיית הולך אליהם, היית רואה שכתוב להם טאג מעל הראש. סאג. לפחות הם אנשים, הרבה יותר קל להרוג אנשים. Man dead. You're supposed to be invisible. הם לא אמרו לנו כלום. הם לא אמרו לנו, give us your weapon. מוזר. מוזר שבתור קוסם אין לו... לחש כמו פיירבול, לחש אזורי כזה. כן, צפיתי ממנו בעיקר לזרוק דברים אזוריים. כן.
בעיקר דברים... שזה יעלה לו 18 אקשן פוינט וזה ידרוש 3 תורות to cast, אבל שעשה זה משהו רציני. כן, לא יודע, אולי הוא צריך אולי ללמוד את הסקיל הזה. אולי אנחנו צריכים לראות אם הוא יכול ללמוד את זה איפשהו. Used what now? Encourage. היא חושבת שהיא אני. They stunned my spider. Yep. וואו, הם הפילו את הקוסם, זה לא היה נכון. And set their own people on fire. כן. הם לא רואים בעיניים אלה. וואו. Look at that. Wow, you did have a save recently, right? Oh my god. Well, I guess so. Let's do it. Damn. Okay, אלה צריך לפעול איתם קצת יותר בנחישות. מה? לא. Okay. אם לא אכפת לך, קצת בא לי להפסיק עכשיו כי זה קצת מתסכל אותי כל מה שקורה כאן. מה, זה שהשמירה היא לפני שהוא... וכל הקרבות האלו ארוכים ומתסכלים אותי. וקצת אני לא מצבוח לזה היום. בסדר גמור, אנחנו נפסיק על זה היום. כן, די, זהו. אני אסיים באמרת, זהו נמאס לי, stay good and have fun. Until next time.